לוקחים פס אחד של מנקה מקטרות, עושים ממנו לולה, לוקחים מספריים, גוזרים את הלולה בדיוק בחצי, גוזרים. אז אנחנו יוצרים לולה קטנה מהראשון, ולולה קטנה מהשני. לולה בתוך לולה, כאילו שתי לולאות, זה נראה ככה. ואז אנחנו הולכים לקצה ומסובבים שזה יתפס אחד בשני. אוקיי? עכשיו זה נראה כמו X כזה. עכשיו אנחנו לוקחים את הקצוות ומתחילים ממש צפוף צפוף לגלגל את המנקה מקטרת עד שנוצר לנו עיגול יפה. ככה אנחנו עושים לכל אחד מהקצוות עד שיש לנו עיגולים. ככל שזה הדוק יותר זה יוצא פרח יפה יותר. ממשיכים. יוצרים פה עוד עיגול.